שלום, ברוכים הבאים לערוץ סיבה בולגיה, שמי לורנט, והיום אני לא אראה לכם מוצר חדש, אלא אני קצת אדבר על הצמיד הישרדות. הרבה אנשים שמכרתי להם צמיד הישרדות שאלו אותי איך פותחים את הצמיד במצב הישרדות. אז חשבתי לעשות על זה סרטון. אז ככה, יש, אני מקווה שרואים טוב, את החלק הזה, איפה שזה נסגר, אוקיי? הקצה. אז פשוט לוקחים משהו חד, זה יכול להיות מברק, זה יכול להיות אפילו מפתח, אוקיי? ופשוט מרימים, אוקיי? אוקיי, רואים את זה הקצה. אוקיי, פשוט מושכים כלפי החוצה. אוקיי, יצא. זהו, פתחנו, ואז לאט לאט בעדינות, כדי לא לקרוא את החבל. פותחים. אוקיי, שלב שלב. ככה לפחות פותחים את הצמידים של סיבה בולגיה, אבל רוב הצמידים בנויים ככה, אז אוקיי, פותחים עד הסוף. עכשיו אפשר לראות בקצה, אני אפתח אחד, את החוטים. שבעת החוטים, אוקיי, שמאוד שימושיים, שבעצם בצמידים של סיבה בולגיה יש 3.5 מטר חוט מצנח, שבתוכו יש 7 חוטים. זה המון. אז אני מקווה שזה עזר לכם, ולהתראות בווידאו הבא.